ביום שישי הלך לעולמו במפתיע מנכ"ל משרד העבודה והרווחה, עורך דין אליעזר יבלון. הוא היה איש עשייה, הוא הביא את העשייה הזאת באופן ניכר ומובהק למשרד הרווחה, ויחד עם השר חיים כץ התחילו בהרבה מאוד רפורמות, הרבה מאוד עשייה. והליכתו היא כמובן הפתעה והלם לכולנו, ואני רוצה לשלוח תנחומים בשם הממשלה כולה ובשם שר הרווחה לבני משפחתו וכל מכריו. הוא יחסר לנו מאוד. אמש היו שני אירועים חשובים הקשורים בטורקיה. אחד, הגיע לארץ שגריר טורקיה החדש, זה לאחר שישראל שלחה את שגרירה לאנקרה, בהתאם לסיכום בין ממשלות ישראל וטורקיה. אבל אתמול קרה גם דבר נוסף, וזה פיגוע טרור קשה בטורקיה. ישראל מגנה כל טרור בטורקיה, וישראל מצפה שטורקיה תגנה כל פיגוע טרור בישראל. המאבק בטרור חייב להיות הדדי. הוא חייב להיות הדדי בגינוי, והוא חייב להיות גם הדדי בסיכול. וזוהי הציפייה של מדינת ישראל מכל המדינות שאיתה היא עומדת בקשר, לרבות טורקיה. הממשלה תאשר היום תוכנית לחיזוק החוסן האזרחי בשדרות וביישובי עוטף עזה. אנחנו משקיעים למעלה מ0.5 מיליארד שקל לטובת התושבים. אנחנו עושים את זה בהטבות מס, בהטבות במעונות יום, בהשקעות בתשתיות, בהקלות ועזרה לרשויות המקומיות. אני חייב להגיד שכל האזור נמצא בפריחה מתמדת. אני מתרשם כשאני הולך לשם בבנייה, תנופת הבנייה, הביקושים, על כל בית יש כמה, על כל דירה יש כמה מבקשים, וכל זה קורה מאז מבצע צוק איתן. ולכן באישור התוכנית היום אנחנו אומרים לתושבים, אנחנו נמשיך לחזק אתכם, אנחנו נמשיך לחזק את עוטף עזה, אנחנו נמשיך לחזק את הנגב, זה הנגב המערבי, אנחנו עושים זאת למענכם, למען הנגב ולמען ביטחונה ועתידה של מדינת ישראל. לבסוף, היום אנחנו מציינים את העובדה שעוד כמה שבועות נתחיל לציין את שנת היובל לאיחוד ירושלים. התאריך הזה מציין 50 שנה מאז ששחררנו את העיר העתיקה ואת הכותל המערבי. אני מזכיר לכם מה שאני זוכר בתור ילד. עד שעשינו זאת, עד מלחמת ששת הימים ושחרור ירושלים, אנחנו הירושלמים חיינו תחת אימת הצליפות. ירי צלפים ומלחמה, ממש בלב העיר. העיר הייתה חצויה, גדרות תיל וצלפים, והם גבו מחיר מעת לעת מתושבי העיר. שחרור העיר שינו את המצב הזה ביסודו. ירושלים הפסיקה להיות עיר קצה, היא נהייתה בירת ישראל, הרחבה, תוססת, הנבנית, וזה אירוע כביר בהיסטוריה היהודית והציונית, אנחנו נציין אותו בהתאם. מעבר לכך נציין גם 120 שנה לקונגרס הציוני הראשון בבאזל, 100 שנים להצהרת בלפור, ו40 שנה לביקור אנואר סאדאת, הנשיא סאדאת בירושלים. אלה אבני דרך חשובות בתולדות הציונות ובתולדות מדינת ישראל. ישראל תציין את שנת היובל בשלל אירועים בארץ ובעולם, ועל כך אמונה שרת התרבות, הספורט והאירועים. מירי רגב, בבקשה מירי. תודה רבה לך, ראש הממשלה. חבריי חברי הממשלה, אני שמחה ונרגשת להציג את החלטת ועדת שרים לטקסים וסמלים לציון חגיגות יובל לשחרורה ולייחודה של ירושלים. כזכור לנו, לפני מספר שבועות התקבלה החלטה מגוחכת, שקרית, מופרכת של אונסקו, לפיה אין קשר וזיקה בין העם היהודי לכותל ולהר הבית. תודה לאל, הם יכולים להמשיך לשקר, אנחנו נמשיך עם האמת ההיסטורית שלנו. 67 חזרנו לאותם מקומות שבהם התהלכו אבותינו ואימותינו, לבית אל, לחברון, לאלון מורה ולבבת עינינו, ירושלים המאוחדת. ראש הממשלה, בחג החנוכה, חג המכבים, משרד התרבות יחד עם רשות העתיקות יחשוף את אחד הרחובות העתיקים בירושלים. הרחוב בו התהלכו המכבים לפני 2000 שנה.
רחוב שהוא, אם תרצו, הממילה של ירושלים הקדומה. 2160. כן, אתה יותר מ-2000 שנה. רחוב מרכזי בירושלים. 2150 זה בערך. רחוב מרכזי בירושלים הקדומה, שלצידיו נחשפו חנויות שהיו שם, נקרא רחוב עולי הרגל. הרחוב שבו עלו היהודים מבריכת השילוח להר הבית. אני רואה בפרויקט הזה של חשיפת העיר העתיקה, של המשך החפירות בעיר העתיקה, כפרויקט לאומי חשוב שלנו, של מדינת ישראל, ודאי של משרד התרבות והספורט. במהלך החשיפה לקראת האירועים שנציין אותם בחנוכה, נמצא מטבע מסדרת מטבעות שכבר נמצאו במספר מקומות בארץ, כולל בעיר העתיקה, אבל חשבתי שזה יהיה חגיגי, מרגש, להגיש לך את המטבע שנמצא לפני שבועיים בעיר העתיקה. חייב להסתכל. כן, די, תכף נציג את זה גם בתקשורת. המטבע הזה, ראש הממשלה וחבריי... של המרד. יפה. זה מטבע ששייך לסדרת מטבעות שהוטבעו בתקופת המרד הגדול ברומאים ונמצאו בעבר במקומות שונים. המטבע מצד אחד יש עליו מוטבע עלי גפן עם האותיות בעברית חירות ציון, ומהצד השני גביע עומר. זה בעיניי מראה את הקשר הבל ינותק, ההיסטורי של העם היהודי לירושלים, בירתנו הנצחית, וחשבתי שזה יפה גם להציג לך את המטבע המיוחד הזה שנמצא... זה המטבע? רק, כן, נמצא רק... זה המטבע המקורי? זה סדרת המטבעות, כן, וזה מטבע מקורי שנמצא על ידי צוות משרדי לקראת החשיפה בחנוכה, בעיר דוד, ברחוב עולי הרגל בירושלים הקדומה. פשוט מדהים. אז זה בעניין של המטבע והחשיפה. במהלך השבועיים הקרובים אנחנו נעדכן את חברי הממשלה ואת מזכירות הממשלה באירוע הפותח של חגיגות אירועי היובל. האירוע הזה יפתח ויקדים את אירועי העצמאות, שגם אירועי העצמאות עצמם בסימן ירושלים המאוחדת. אני רוצה בהזדמנות הזאת להודות לך, ראש הממשלה, למנכ"ל משרדך, לשר האוצר, על איגום המשאבים שעשינו יחד עם משרדי לטובת האירועים הממלכתיים לציון יובל, לחגיגות ירושלים. אני רוצה להודות לאלקין, ליריב, לבנט, לכל השרים שלוקחים חלק בוועדת השרים שמונתה, או ההחלטה עליה התקבלה בממשלה, ועדה שבראשותו של מנכ"ל משרדי מתאמת ומסנכרנת את כל האירועים שנחגוג אותם במהלך שנת ירושלים. כמו כן, במהלך השבועיים הקרובים אנחנו נחשוף את הלוגו של יובל לשנת ה-50 לירושלים, לוגו שמן הסתם כל משרדי הממשלה השתמשו בהם, כל אחד על פי ראות עיניו, סמכותו. תראי אותו לפני שאתם חושפים. אין בעיה, נראה לך אותו לפני, יהיו לנו חגיגות. שיהיה פשוט, גרפיקה. שיהיה פשוט, ברור, ובעיקר יראה את הקשר העמוק של העם היהודי לירושלים. אני רוצה להודות לכולם, לכל אלה שמסייעים לחגיגות ירושלים, בירתנו הנצחית. תודה רבה לך. תודה. הקשר שלנו כמובן לא רק לירושלים, אלא לארץ ישראל, ואני בטוח שכולכם קראתם את פרשת השבוע על יעקב, בית אל, סולם יעקב. אני מבין שאונסקו עוד לא שלל את הקשר הזה. עדיין לא, לך תדע. כן, טוב, יעקב נולד בבאר שבע, ויצחק נולד בחברון, והם הלכו בדרך כאן ועברו ליד ירושלים, שהייתה אז יבוסית. כל הדברים האלה אנחנו יודעים, אנחנו מכירים. אין שום דבר שימחק את הקשר הזה, אבל מה שאנחנו נעשה בשנת היובל, שאנחנו נחזק אותו, ואני צופה שהקשר שלנו והקשר וההבנה הבינלאומית של הקשר שלנו לארצנו, ובראש ובראשונה לבירתנו, הקשר הזה יתחזק עד מאוד בשנת היובל. תודה רבה. תודה רבה, ראש הממשלה. תרשמו את דבריי.